עושים כשהילד לא רוצה ללכת לגרוש שלנו? ווואלה, אין ברירה, הוא צריך להיות שם, אנחנו רוצים גם חופש, וגם זה ההסדר בינינו, אבל הוא מתעקש. בדרך כלל זה מעיד על טיב הקשר בין ההורה לילד. יכול להיות שיש שם אתגר בתקשורת. יכול להיות שהילד עוד לא הצליח להתמודד באופן ראוי ומותאם אליו לגירושים בין ההורים. אז יש שם כעס גדול על ההורה שעזב, או יש באמת קושי בתקשורת מול ההורה. הוא לא מרגיש שמבינים אותו, שרואים אותו, שנותנים לו מענה לצרכים הרגשיים, והרבה פעמים זה גם נובע מהצורך של הילד לגונן על אחד מהצדדים ולהישאר לצידו מחשש לבחור צד. זה קורה כשההורים גרושים לא מצליחים לתקשר את הגירושים שלהם נכון מול הילדים, ומשפריצים הרבה רעלים מול הילדים, הילד מפחד לנטוש את אחד הצדדים ולבחור צד. כדי לפעול באופן מדויק לסיטואציה צריך פשוט להכיר את כל הפאזל והתמונה ולתת מענה מדויק עם שימוש בשפה של במה מעצימה. בשיקוף, אני מבינה שאתה לא רוצה ללכת היום לאמא, אבא. עם הצבת גבול, בימי שני אתה נמצא שם, כי גם לאבא חשוב להיות איתך ולבלות איתך. זה יכול להיות גם לאמא, זה אותו דבר. עם שאלות העצמה, אתה רוצה לשתף אותי מה מפריע לך, שגורם לך לא לרצות ללכת? מה יעזור לך להגיע אליו ולבלות איתו בנעימים? ואם יש צורך, אנחנו נציב גם בחירה בין רווח להפסד. אתה יכול ללכת בצורה נעימה ולמצוא ביחד איתנו פתרון שיכול לעזור לך להתגבר ולהגיע לאבא וליהנות איתו, או לבחור ללכת כשאתה מתוסכל ועצבני ולא ליהנות מהזמן איתו. זה לא משנה. זה לא משהו שבטוח הייתי מציבה בשיח בכל סיטואציה כזו, אבל זה מאוד תלוי בעוד גורמים נוספים, ונתתי את זה בכל זאת פה כמסר. אבל מה המסר האמיתי שלי? הרבה לפני דקלומים של שפה יש עבודה על הבנה עמוקה למצב הרגשי של הילד, לתמהיל המשפחתי ולהתאמה מדויקת של שפה שתתרום לחיבור הרגשי ולקשר ולהתקשרות שלכם בבית. את כל זה עושים בהדרכת הורים. יש לי המון תכנים, טיפים, סרטונים בדף שלי, מוזמנים לעקוב באינסטגרם, אבל תזכרו. שינוי אמיתי לא מגיע מסרטוני טיפים, אלא מעבודה מדויקת בהדרכה מסודרת. כל הפרטים בסטורי שלי.